ערב טוב לכל מי שנכנסה. אנחנו ממש 3 שבועות לפני שנכנסות ככה למתן תורה. עוד 3 שבועות יהיה ב' בסיוון, זה ממש כבר לקראת מתן תורה בו' בסיוון, שאנחנו נחגוג את חג השבועות בעזרת השם. ובשיעור הזה אנחנו נעשה איזשהו מהלך להבין מה ההכנה שנדרשת מאיתנו בנפש כדי להגיע ליום הזה הכי מוכנות, הכי מצוחצחות לכבוד היום הקדוש הזה. אנחנו רק נציין שהשיעור הזה בעזרת השם שיהיה באמת להצלחת כל עם ישראל, להצלת כל החטופים, ושיחזרו הביתה לשלום, ושהמלחמה הזאת תיגמר בניצחון גדול לעם ישראל ובגאולה אמיתית והשלמה, בפשטות, בלי שום פשרות בעניין. אז אנחנו עכשיו השבוע עכשיו אנחנו בפרשת בהר, שבוע הבא נהיה בחוקותיי, בפרשה אחת נהיה במדבר. ובדרך כלל בהר בחוקותיי זה פרשות מחוברות, ועכשיו אנחנו בשנה שזה יוצא פרשות נפרדות. יש לנו את השבוע בהר ושבוע הבא בחוקותיי, ולכן אנחנו גם נעשה את השיחה הזאת, נחלק אותה לשני חלקים. אני אעביר את החלק הראשון של השיחה, ובעזרת השם בשבוע הבא חיה חלפון תעביר את החלק השני, וככה יהיה לנו משהו שלם. אבל גם שני השיעורים האלה, גם אם לא תראו את השיעור הבא, או למרות שאין סיבה, צריך להיכנס לכל השיעורים, אבל כן אפשר, אנחנו נעשה היום גם כן איזשהו משהו, איזשהו מהלך, שהוא כן שלם, בעזרת השם. אז אנחנו מתחילות. אז השיחה נפתחת, זו שיחה שנאמרה בפרשת שבת בהר בחוקותיי, מברכים את החודש סיוון בתשנ"א, שיחה של הרבי כמו שאנחנו יודעות בדבר מלכות, והרבי מדבר, מעניין שדווקא כשהוא נמצא בפרשה בהר בחוקותיי, הוא מדבר קודם כל על פרשות במדבר, שזה בעצם שבת אחרי. ואנחנו יודעות שבמנחה של שבת כבר מתחילים לקרוא חלק מהפרשה של שבוע הבא. זאת אומרת עכשיו כשאנחנו נהיה בפרשת בהר, שנקרא את הפרשה בשבת, אז כבר במנחה של אותה שבת אנחנו נקרא את בחוקותיי, ככה שכן אפשר כבר לראות את ההקשר של בהר בחוקותיי, כמו שאמרנו שהשיחה היא של הפרשות מחוברות, וגם ובשבת אחרי זה בחוקותיי אז גם נתחיל לקרוא את פרשת במדבר. זאת אומרת שאצלנו אנחנו יודעות שתמיד הפרשות הם רצף אחד, וזה כמו סיפור בהמשכים. אז כמו שהרבי מתחיל איתנו בפרשת במדבר, גם אנחנו נתחיל קצת מהסוף להתחלה. אז הרבי אומר שעניינו של ראש חודש סיוון, שזה בעצם שבת שאנחנו, בשבת הבאה זה יהיה שבת מברכים חודש סיוון, אז טוב להתכונן גם לזה. אז הרבי אומר שבחודש הזה כתוב באו מדבר סיני, ואנחנו יודעים שמדבר סיני קשור למתן תורה. משה קיבל תורה מסיני, והחכמינו זיכרונם לברכה הם דרשו שהתורה ניתנה במדבר, מקום הפקר, כל הרוצה לקבל יבוא ויקבל. ולכאורה הרבי שואל כאן, כשהקדוש ברוך הוא מחליט שהמקום הפיזי הראוי למתן תורה הוא מקום הפקר, אז לכאורה יכולנו לחשוב שמה, התורה היא הפקר? חס וחלילה. איך אפשר להגיד דבר כזה, נכון? אי אפשר להגיד דבר כזה. התורה היא בבעלותו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו כל בוקר מברכות בברכות השחר, נותן התורה, הוא נותן התורה, התורה היא בבעלותו, תורתו, שנתן לנו את תורתו, תורה שלו. ובהמשך נראה איך שכל אחד מעם ישראל הוא גם יורש את התורה כולה מהרגע שהוא בעצם נולד, עוד אפילו לפני שקראו לו בשם. אבל לפני זה הרבי אומר שברגע שבני ישראל הגיעו למדבר סיני כבר התחיל העניין של מתן תורה. למרות שהם הגיעו בראש חודש סיוון, אנחנו מדברות כבר על בו' בסיוון למעשה ניתנה התורה, למרות זאת כבר בראש חודש סיוון כבר מתחיל העניין של מתן תורה. משה רבנו נותן לעם ישראל יום אחד לנוח מהדרך. הרבי מציין שזו לא רק דרך בגשמיות, זו גם דרך שבני ישראל עשו ברוחניות, כי אנחנו יודעות שעד מתן תורה, מהרגע שהם יצאו ממצרים, הם ספרו את ספירת העומר 49 יום, עד שביום ה50 ניתנה תורה, נגלה הקדוש ברוך הוא על הר סיני. אז התהליך שבני ישראל עברו לא רק תהליך גשמי של ההליכה, של היציאה ממצרים, כל השחרור הזה משעבוד לגאולה, זאת אומרת ההליכה היא ברוחניות,
מעייפת כמו ההליכה הגשמית, זה מה שהרבי בעצם אומר, ומשה רבנו נתן להם זמן לנוח. כל המסעות שהם עברו עד שהם הגיעו להר סיני, הרבי אומר שזה טרחת הדרך, זו הייתה טרחה בשבילם, אבל המסע שהם עשו מרפידים להר סיני, למרות שזה היה המסע האחרון לפני כבר להגיע להר סיני למקום של מתן תורה, זה הקפיצה הזאת, זאת אומרת, למרות שהם עשו את ספירת העומר, יודעת שספירת העומר זה בעצם מיום ליום להתקדש יותר ויותר, במידה אחת שכלולה מהמידה של אותו שבוע, אז אפילו שצעד צעד זה צעד צעד לאט לאט, בכל זאת המעבר שהם עשו מהחנייה האחרונה לפני הר סיני, זה דרש מהם המון המון יגיעה בעבודת השם שלהם. כמובן שאנחנו מדברות גם עכשיו על עצמנו, על הדרך הזאת לגאולה, שלמרות שאנחנו עוברות יום ביומו וסופרות כבר את הימים לגאולה, אז העבודה שנדרשת מאיתנו בעבודת השם היא כל הזמן באופן של עלייה, ובכל זאת יש איזו קפיצה שצריך לעשות כדי להגיע למקום הזה של הגאולה האמיתית והשלם. והרבי אומר לנו שתמיד בסמוך לחג השבועות קוראים את פרשת במדבר. תמיד לפני עצרת, שבועות נקרא עצרת, שבעצם ספירת העומר זה כמו שבחגי תשרי יש לנו את שמיני עצרת, שזה בעצם ההמשך של סוכות, כל המועד של הסוכות. אז גם אנחנו במהלך ישיר אחד מחודש ניסן, מיציאת מצרים עד מתן תורה, בדרך יש לנו את ספירת העומר, והשבועות הוא בעצם המשך ישיר לפסח, כן? והרבי אומר שהעניין הזה, שהמקום הכי ראוי למתן תורה הוא סיני, מקום שאין עליו, מדבר סיני הכוונה, מדבר, מקום שאין עליו בעלות. עכשיו הרבי אומר לנו דבר מאוד מעניין, שנכון שהתורה ניתנה במקום הפיזי של מדבר, אבל יש כאן הערה שהרבי אומר לנו, מפנה אותנו להערה שנוסף על הלימוד שהאדם צריך להיות כמדבר. זאת אומרת, זה לא רק שהתורה ניתנה במדבר, אלא שהאדם צריך לשים את עצמו במצב רגשי של מדבר כדי לקבל את התורה. ואנחנו נתבונן בזה רק שנייה להבין מה זה להיות מדבר, מה זה בעצם בנפש להיות מדבר. ואם יש למישהי איזשהו רעיון או משהו, אני אשמח לשמוע אתכם. מי שרוצה לומר מה זה לדעתה, מדבר בנפש. מי שרוצה אני אשמח. אולי פשטות, אולי משהו מכיל. יפה. משהו שמקבל. יפה מאוד. מקום שקט אולי. כן. צמאון למים. יפה. וואו, איזה רעיונות מדהימים. למים חיים. ביטול כזה. איך? ביטל את עצמו, ביטול. ביטול. מקום של... במדבר יש לנו פשטות, נוף בראשיתי, הוא לא מורכב, הוא לא מסובך, נכון? גם יש בזה אלמנט שכמו שאנחנו אומרים, מה? הוא חשוף, אין הסתרה בו, הכל גלוי וידוע. נכון. באמת, זה לא יער שאפשר להסתתר בו מקומות כאלה, אם אני משווה את זה. אין לה לברוח. לא, אין. אז המקום הזה בנפש שאין לי לאן לברוח, והכל חשוף, והכל ברור, והכל גלוי, ואני לא מסתירה, ואני לא מכסה, וזה מה שיש, נכון? זאת אומרת, זה מה יש. זה מקום שהוא גם מאוד, שכאילו, כל דבר שאנחנו נמצא במדבר, בשבילנו זה בגדר הפתעה, כי אין לנו ציפיות במדבר, וממילא אין לנו אכזבות. זאת אומרת, המקום הזה שבנפש שזה סוג של שוויון נפש כזה, שזה להיות בשוויון נפש, להיות בהסכמה, להיות בקבלה, כמו שאמרה פה לימור, אני חושבת. מקום שהוא פשוט משהו שהוא, הרבי אומר אותו, שזה מקום שכולם דשים בו. מה זה מקום שכולם דשים בו? אנחנו יודעות שבתפילת הבוקר, אנחנו אומרות, בסוף תפילת 18, אומרים, בנפשי כעפר לכל תהיה. זאת אומרת שהשפלות שנדרשת מאיתנו בשביל להיות מסוגלות לקבל את התורה באמת, זה מקום שהוא, אין בו גאווה, אין בו מקום של הישות שלי, של האישיות שלי, שאני חייבת להראות את עצמי, כן? להפך, זה מקום שהוא מאוד מאוד, אבל לא מתוך מקום של מקובץ, מקום רחב, ושיש בו מקום לכולם. זה לא מקום שאני מקובצת בזה שאני מרגישה שכאילו מבטלים אותי. זה להפך, זה אדמה ושמיים, מה אתה עושה? חול ושמיים, פשטות. בפשטות אני מקבלת את כולם.
וגם העניין הזה שבני ישראל הגיעו לנקודה הזאת של עמדו ליד ההר ויחן שם ישראל נגד ההר, אז אנחנו יודעות את הפירוש הידוע של רש"י שכאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת שהם הגיעו לא רק למקום הפיזי מדבר, אלא גם במקום הנפשי, שנפשי כעפר לכל תהיה, כבר אין מחלוקות, אין שנאה, אין תחרות, אין קנאה. כל מי שעומד לידי אני מרגישה שוות ערך אליו. אז יש איזה שוויון כזה, שהוא לא מעושה, כן? לא שוויון כמו שאומרים לנו, שוויון בין חיה לאדם, לא יודעת. אבל השוויון נפש הזה, הוא שבאמת אני מסוגלת להגיע למקום של הסכמה בנפש, שאני כבר אין לי שם ויכוח עם אף אחד כבר. וזה בעצם מה שבעצם מבקשים מאיתנו, וזה מעניין כמו שאמרתי, שהרבי פותח בעצם במדבר, כשיש לנו עוד בהר בחוקותיי לעבור, אז קודם כל מדבר, קודם כל להביא את עצמנו, נכון, מדבר הפקר, אין שליטה, לא שולטת בכלום, זה כל הקדוש ברוך הוא, נכון? נכון, זה גם באמת הסכמה, להסכים ללכת בדרך הזאת, לכתך אחריי בארץ לא זרועה, זה הקדוש ברוך הוא אומר את זה בשיר השירים, זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, לא הבטחתי לך גן של שושנים, לא הבטחתי לך כלום, את באת אחריי במקום הכי שאין בו שום דבר, אין בו שום דבר, וכל באי עולם גם מוזמנים לשם, זאת אומרת, זה מקום שהוא הפקר, הוא לא בבעלות של אף אחד, זה לא רק שזה לא רק של בני ישראל, זה גם של כל מי שרוצה לבוא. זאת אומרת שזה מסביר משהו, הרבי אומר שזה מסביר משהו על מה הפעולה של התורה בעולם. אז כמו שאמרנו, זה מאוד חשוב שנדע, שנפנים את הנקודה, שזה לא רק מדבר במובן הפיזי, אלא באמת במובן הנפשי, הרגשי, מקום של עין כזה. והרבי אומר ששם במקום הזה, אז התורה ניתנת לאדם במתנה. ומיד אחרי ראש חודש, אז משה רבנו מתחיל להתעסק עם עם ישראל בעניין של קבלת תורה, וכל יום הוא מוסיף להם עוד נדבך עד מתן תורה. בבית ניסן זה נקרא יום המיוחס, משה רבנו אומר לבני ישראל, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה יום שממש מצוין בשולחן ערוך כיום, ככה הוא נקרא יום המיוחס, ובגימל סיוון, אז הוא מזהיר אותם לשלושת ימי ההגבלה, וככה כל יום מוסיף להם עוד משהו, של הקצה כבר של הספירת העומר, שעוד משהו להיאחז בו כדי להגיע מוכנים יותר למעמד הזה. ושוב הרבי אומר שתמיד קוראים את הפרשה הזאת לפני חג השבועות, שזה הסוג של הכנה וסגולה, כאילו אנחנו קוראות את הפרשה הזאת כדי להגיע למקום הזה בנפש. עכשיו, כמו ששאלנו קודם, אז הרבי שואל, אז לכאורה, אם זה מקום שאין עליו בעלות, אז מה זה, כאילו, כל הרוצה לקבל יבוא ויקבל, ולכאורה נתינת התורה לבני ישראל, היא לא באופן שהקדוש ברוך הוא הסיר את בעלותו, כן, מהתורה, זה תורתו כמו שאמרנו, וכשמדובר על עם ישראל, אז אנחנו יודעות שתורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, התורה ניתנה לכל אחד ואחד מעם ישראל בירושה, עד שאין שום צורך בפעולה של קניין, כן, אפילו אם בן אדם נולד לעולם, הוא בכלל לא יודע מזה, הוא יהודי, הוא לא יודע בכלל מהתורה, כן, נולד בבית שלא שמע, זה לא ראה את זה, לא כלום, הוא עדיין יורש את כל התורה, את כל חלקי התורה. ורציתי, בגלל שאמרנו שאנחנו עושות את זה, שיעור בעצם שהוא ממשיך גם שבוע הבא, אז מצאתי לנכון להתעכב על איזושהי נקודה בשיחה, שפשוט שמתי לב שהיא סוג של מפתח להבין את כל התהליך הזה, של בהר, בחוקותיי ובמדבר. אז הרבי אומר כאן, שהוא אומר כל אחד ואחת מישראל, מגדול ועד קטן, עד לקטן שנולד זה עתה, שמצד שייכותו לקהילת יעקב, הרי הוא יורש הכל, כל התורה, כולה. ואז הרבי מביא כאן, יש כאן הערה, הוא מפנה אותנו לעיין בזה. אנחנו יודעות שתינוק במעי אמו, מלמדים אותו את כל התורה כולה. נכון? אתם מכירות את זה בטוח. אז יש כאן שאלה. הרי לומדים איתו את כל התורה כולה, ולבסוף, מה קורה? ברגע שהוא צריך להיוולד, אז מלאך סותר על פיו, ומשכח ממנו את כל התורה. אז אני מקריאה לכם, כתוב באיזה מסכת נידה. עץ יוסף למסכת נידה. ולכאורה, מה התועלת בלימוד? כיוון שמשכיחים אותו, כן? מה העניין? הרי, כמו שלפעמים אנחנו יושבות בשיעור, לומדות,
שנייה אחר כך מי זוכר משהו בכלל, כן? אז כאילו מה התועלת, נכון? אז הרבי אומר לכאורה, לא הרבי אומר, זה הפירוש של המסכת נידה. מה התועלת בלימוד כיוון שמשכיחין אותו? אך יבואר על פי מה שכתב האלשיך, על מה שאנו אומרים, ותן חלקנו בתורתך, לפי שכל הנשמות עמדו על הר סיני, וקיבלו כל אחד חלקו בתורה. יש כשאנחנו אומרות תן חלקנו בתורתך, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שייתן לנו את החלק של הנשמה שלנו, כל עם ישראל, ישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבוע אותיות לתורה. כל יהודי מעם ישראל, כל ניצוץ נשמה, הוא בעצם יש לו אות בתורה, הוא חלק מהתורה כאות. והחלק שלנו הפרטי בתורה, זה גם ממש כתוב בתניא, שלא כל אחד זוכה לזה, לדעת מה החלק הפרטי שלו בתורה, אבל אנחנו צריכות לדעת שאיפשהו זה מונח אצלנו, כל עובר במעי אמו, מלמדים אותו את כל התורה כולה, ובעיקר את החלק ששייך לו, ולזה אמר בגמרא, יגעת ומצאת תאמין, כי אדם שמוצא עבודתו לפי שהוא חלקו, כן? אנחנו נמצאות במצב של עוברי, בבטן אימנו, מלמדים אותנו את כל התורה כולה, אנחנו נולדות לעולם, מלאך סותר על פינו, משכח מאיתנו את כל התורה, ועכשיו העבודה שלנו בעולם הזה, זה לחזר אחרי העבודה שלנו. עכשיו מביאים מכאן משהו מאוד מאוד מעניין, שכתוב, שבגלל שכתוב יגעת ומצאת תאמין, כאדם שמוצא עבודתו, איך הוא מוצא אותה? כי זה שייך לו. זאת אומרת שזה שלימדו אותנו את זה ברחם, אפילו ששכחנו, עדיין נשאר בנו הרושם של הלימוד הזה, וזה מקל עלינו בעבודתנו בעולם אחר כך, לחזר אחרי העבודה שלנו של החלק שלנו בתורה, החלק הפרטי שלנו. אז מביאים כאן, שאם לא היו מלמדים אותו, לא היה יכול להגיע לחלקו בתורתו אף על ידי יגיעותיו. ומביאים כאן משהו שכתב אפלטון, שלא יבין האדם כלל בדברים אשר לא קדמה בהם שום ידיעה או מחשבה. זאת אומרת, אין סיכוי שהיינו משיגות איזשהו דעת בתורה, אם לא היה לנו את הרושם הזה שנשאר בנו כעובריות, שלימדו אותנו שם את התורה, וברגע שאנחנו נתקלות במשהו שמזכיר לנו, זה כאילו מהדהד לנו את הרושם הזה שקיבלנו בבטן אימנו, בלימוד שקיבלנו, ואז אנחנו יכולות, בעצם זה כמו להשבת אבדה, זה משיב לנו חלק מהנשמה שלנו, זה גאולה, ולמעשה גאולה, זה בן אדם מרגיש כל הזמן איזשהו חוסר בעולם הזה, הוא מחפש משהו שהוא אפילו לא יודע מהו, ואנחנו רואות, החיפוש הזה הוא משהו שהוא מלווה אותנו, במיוחד יהודים, אנחנו רואים את זה על יהודים מאוד, כל הנסיעות האלה לחוץ לארץ, כל הנסיעות, כל הדבר הזה של התעניינות בניו אייג', בדתות אחרות, בדברים אחרים, הכל זה לחזר אחרי העבודה, שמה שאיבדנו בשכחה הזאת כשנולדנו לעולם. אז מסבירים כאן שאם הוא לא היה שופט, כן? מעניין שהצמא זה אותם אותיות של מצא. של מישהו שמצא. וואו, הצמא מעורר את המציאה. זה מדהים. זה גם בדיוק השיר של צמא לך נפשי, זה בדיוק זה. בארץ צייה ועייף בלי מים, מה שמגילת אמרה, שבצמאון הזה למים אתה מוצא. מדהים. נכון. ממש יפה, אבל מוסיפים לנו עוד משהו מאוד מעניין, שלכאורה היינו חושבים, כאילו, אז אוקיי, נכון, אבל מה התועלת? כאילו, בכל זאת, תמדו אותנו, שכחנו, מה כל הדבר הזה? אז מסבירים לנו שגם, שאם הוא לא היה שוכח, הוא לא היה פונה בכלל לעולם הזה, האדם. זאת אומרת, הוא לא היה פונה לעולם, הוא לא היה שוכח את התורה שהוא כבר למד, הוא לא היה מנסה בכלל למצוא את התורה הזאת בעולם, הוא היה מואס בחיים האלה בכלל, הוא לא היה רוצה לקרוא את החיים האלה. ולכן מלמדים אותו את חלקו במעי אמו, וזה נקרא כל התורה, רוצה לומר כל חלקי תורתו, ובצאתו לאוויר העולם ישכח, ואחרי זה על ידי יגיעתו הוא מוצא את העבודה שלו, ולכן אומרים שאם יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין לו, אין סיכוי. זאת אומרת, אתה מוכרח למצוא ואתה תמצא בטוח. ואז רק לחזק את הנקודה, אז כתוב שהערת התורה שהאירה, הערה גדולה ועצומה בנשמתו, בטרם שנתלבשה לגמרי בגוף החומר, היא הנותנת כוח ועוז שמאיר באור התורה אחר שנתלבשה בגוף החומרי. זאת אומרת שמה שמאיר לנו את הדרך כל הזמן, זה התורה הזאת שניתנה לנו בבטן אימנו.
ואז אנחנו הולכים בדרך שלנו בעולם הזה, ומחזרים אחרי העבודה שלנו. אז פשוט חשבתי לעצמי, כשהתבוננתי בתהליך הזה, שבן אדם עובר, זה פתאום נורא הסתדר לי עם הסדר של הפרשות, שבהר, וכתבתי את זה גם בהסבר לשיעור. שנייה, אני רק רוצה לראות שהידה שלי לא... כן, סליחה. אז זהו, אז בהר, אז מוסבר בחסידות שבהר זה לשון בהירות, ובהר זה גם, הר זה לשון הריון, אז למעשה זה מאוד מסתדר עם המצב הזה של הר, שבן אדם נמצא במצב עוברי, ושם יש לו את הגילויים הכי נעלים, אומרים שהתינוק שהוא נמצא במעי אמו, הוא רואה מסוף העולם עד סופו, זאת אומרת יש לו בהירות מאוד גדולה, יש לו אור מאוד גדול, זה בבחינת נגלה עליו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הוא מקבל שם את כל התורה ממש, זה ממש מעמד של מתן תורה, בהר, בהירות. אחר כך בחוקותיי, אז מוסבר בחסידות שחוק זה מלשון חקיקה, אז כמו שאמרנו, שזה החקיקה, בחוקותיי זה השלב שהילד נולד לעולם, והוא שוכח, אבל מה? הרושם חקוק בו, הרושם של הלימוד מהבהירות שהייתה לו במעי אמו, הוא נשאר חקוק בו, זה מה שמוסבר פה על הרושם שנשאר בנשמה, וזה מאיר לו אחר כך את הדרך לכל החיים. ובמדבר זה מה שאמרנו מההתחלה על העניין של ביטול, שברגע שהתינוק מתחיל ללכת ומתחיל לספור את ספירת העומר שלו, כן? שמה זה ספירת העומר? אמרנו שזה העידון של המידות, על לשייף, וגם מעניין לדעת ספירת העומר, אז מדובר על מלשון ספיר ובהירות, שזה גם קשור בבהירות, זאת אומרת שהבהירות שהייתה לי במעי אמי, היא בעצם הולכת לאיבוד ממני, אבל בעזרת העבודה שלי בעולם, ובגלל שיש לי חקיקה בחוקותיי, אז נהיית לי בהירות, גם בדרך שאני מחפשת את העבודה שלי. ואחר כך, השלב הבא, אמרנו, הפרשה השלישית של במדבר, זה כבר להגיע למקום שיש בקבלה מבנה שנקרא עיבור, יניקה ומוחין. שזה, כמו שאמרנו, רק נחזור, שהעניין של בהר, בהיריון, ולקבל את כל התורה שם, זה עיבור, כן? אחר כך שלב היניקה, שהעובר יונק מאמו, זה שלב של חקיקה, שהוא יוצא לעולם וישר מנחמים אותו בדבר הזה, וזה ספירת העומר, ודרך אגב הרבי מזכיר פה בשיחה, שספירת העומר היא בחינת יניקה, כי זה עכשיו השלב שהאדם הולך צעד צעד, מתחיל ללכת את הצעדים שלו בעולם, וזה בעצם מה שמעדן את המידות שלו, ונותן לו מבריא את האיברים שלו, היניקה הזאת. ואחר כך כשהוא מגיע במדבר, אז זה כבר שלב שהוא מוכן למתן תורה, הוא כבר הגיע למקום של ביטול בנפש, ואז הוא גם מוכן לאכול לחם, שאומרים ששבועות זה עניין של דגן, שכמו שהתינוק, אומרים שהתינוק לא יכול להגיד אבא לפני שטעם דגן. אז זה השלב שכבר מגיעים למתן תורה, אז כבר אוכלים לחם, אוכלים את הלחם, וזה כבר עושה לנו את המוח יותר פעיל. אנחנו כבר לא במצב שאנחנו תלויים במישהו כדי לקבל את ההשפעה, אלא שאנחנו כבר נהיים עצמאיים לקבל את החוקים של התורה והמצוות, ממקום כבר של בגרות, של מוחין. מה זה מוחין? חוכמה בינה ודעת שלנו. כבר נהיינו עצמאיים. אז זה ההקבלה לתהליך הנפשי שהפרשות האלה מלמדות אותנו. ואחרי שאמרנו את זה, אז הרבי אומר שצריך להבין את הטעם שהשייכות של התורה על כל ישראל נעשית בראש חודש סיוון. שהקדוש ברוך הוא אומר, הרי השעה שאתן להם את תורתי. אז כמו שאמרנו, זה הנקודה של להגיע לרמה של מדבר במקום ובנפש, מכל הכיוונים. עכשיו הרבי מביא אותנו, כמו שאמרנו, מהסוף להתחלה לבהר בחוקותיי.
אז קודם כל גם צריך לדעת שעזרא הסופר תיקן לומר את פרשת במדבר לפני שבועות, כי בפרשת בחוקותיי יש שם מין רצף כזה של כללות כביכול. אז רוצים לא להסמיך את הקריאה של הכללות לשבועות, אז עשו מין, סידרו את הפרשיות ככה שזה יהיה בהר בחוקותיי, ואז לפני שבועות כבר לקרוא פרשה במדבר שהיא יותר חיובית כביכול, למרות שהכל חיובי בתורה, אין דבר כזה, אבל זה שני הטעמים, למה קוראים את פרשת במדבר בסמוך לעצרת, גם להיות במוכנות נפשית לקבלת התורה, וגם כדי להסמיך את הדברים היותר חיוביים לזמן הזה. ועכשיו הרבי אומר שהשייכות של תוכן פרשת בהר בחוקותיי למתן תורה מודגשת גם בשם הפרשה. פרשת בהר זה הר סיני, ההר שעליו ניתנה התורה, ובחוקותיי, כמו שאמרנו, לשון חקיקה שרומז על אותיות החקיקה שבלוחות שכוללים את כל התורה כולה. זאת אומרת, בעשרת הדיברות צריך לדעת שכל מה שעתיד תלמיד ותיק לחדש, גם זה כבר ניתן למשה בסיני. זה משהו זאת אומרת, כל מה שיש בתורה שמתגלה לאט לאט עם הזמן, כביכול כשאנחנו מתקרבות לגאולה גם מתגלתה פנימיות התורה והתגלה כל העניין של הזוהר, עכשיו אנחנו מתקרבות לל"ג בעומר, כל העניין של פנימיות התורה, הזוהר, זה דברים שנתגלו, אבל זה דברים שכבר נמדו למשה בסיני. והרבי אומר ששני הדברים שמבינים מזה, זה שקודם כל, זה עניין של להיות הר, זה עניין שאפילו שזה מדובר על הר סיני, שהר סיני הוא בעצם הר נמוך מכל הערים, אבל הוא גם בכל זאת יש בו הגבהה מסוימת. אתה כן צריך להגיע מצד אחד למדבר, והכנעה בנפש וכל מה שאמרנו, אבל כן גבהות מסוימת, אתה לא יכול להיות לגמרי בעמק, בתחתית, כן? כן צריך להיות איזשהו אלמנט של עלייה והגבהה, לא מתוך גאווה, מתוך החשיבות שאתה מבין שאתה עומד במעמד כזה, לעמוד מול הקדוש ברוך הוא ולקבל על עצמך את התורה ואת המצוות, את העול מלכות שמיים, להגיע לאיזשהו מקום של גבהות בנפש גם. זאת אומרת, צריך את שני הדברים, מצד אחד מדבר, הפקר, מצד שני גבהות מסוימת, לא להיות לגמרי פלט. עכשיו, יש פה מהלך מאוד מעניין שהרבי מוביל אותנו אליו. אז הרבי אומר שצריך להבין מה השייכות בכלל של התורה לעולם. ובשבת הבאה אנחנו נלמד במסכת אבות את פרק ה', ובפרק ה' כתוב שב10 מאמרות נברא העולם. וכמו שהרבי אומר, מה השייכות בין התורה לעולם, אז העולם נברא ב10 מאמרות, והתורה ניתנה כ10 דיברות, יש הקבלה בין 10 המאמרות של העולם. שנייה, סליחה. לא שומעים. סליחה על ההפרעות. אז כמו שאמרנו, יש הקבלה בין 10 המאמרות שבהם נברא העולם, לבין 10 הדיברות שניתנו לנו עם התורה. אז הרבי שואל, מה הקשר בין התורה לעולם במובן הזה? אז יש את המדרש הידוע, שהקדוש ברוך הוא אומר בעצם שהעולם נברא על תנאי. יש פסוק שאומר, ארץ יראה ושקעת. אז מה העניין של היראה? יודעים שכשניתנה התורה, אז העולם עמד דום. זאת אומרת, ציפור לא צייץ, נכון, ציפור לא צבח, לא זוכר בדיוק את הביטוי, אבל
היה איזשהו, העולם עמד דום מול קבלת התורה הזאת, והקול של הקדוש ברוך הוא נשמע מכל הקצוות, מלמעלה ומלמטה ומכל הצדדים, והייתה עמידת דום, זאת אומרת העולם קיבל תורה. והקדוש ברוך הוא בעצם התנה, הוא אמר שהעולם נברא על דעת זה שבני ישראל יקבלו את התורה, ואם עם ישראל לא היה מסכים לקבלת התורה, הקדוש ברוך הוא אומר שהוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אז בעצם לא הייתה יציבות בעולם, אנחנו גם יכולים לראות את זה במהלך של הדורות, מבראשית עד לנוח, עד למבול, את כל הדברים האלה של 2000 שנות תוהו, שעד שלא היה מתן תורה, לא הייתה יציבות בעולם, וברגע שנהיה מתן תורה וניתנו 10 הדיברות, אז העולם מקבל יציבות. וזה בעצם, ו10 הדיברות תומכים את 10 המאמרות שבהם נברא העולם. עכשיו, המאמרות שבהם נברא העולם, אז כתוב לנו בתניא, בשער הייחוד והאמונה, שבעצם יש, כתוב את הפסוק, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. שכל המאמרות שהקדוש ברוך הוא אמר, יהי רקיע, יהי אור, כל המאמרות שהקדוש ברוך הוא אמר, האותיות האלה הם מה שמהוות ומחיות את הבריאה מאין ליש כל רגע מחדש. וזו בעצם ההתניה. זאת אומרת שכל עוד העולם עוד לא קיבל תורה ואמרנו לא הייתה יציבות, אז ברגע שנהייתה יציבות, אז זה מה שגם מחיה את זה. זאת אומרת, הכוח הזה של המאמרות שמחיה את העולם, זה שוב על תנאי שהעולם מתקיים לפי הציוויים של התורה. כי התורה, מה כתוב עליה? שהתורה ניתנה לעשות שלום בעולם. וכל המיזוג הזה בין תורה לעולם, הוא פשוט, הוא הולך ביחד. זאת אומרת שכמו שאנחנו מדברות על יהי רקיע, יהי אור, באותה חשיבות, התוכן הרוחני של הבריאה, זה אנוכי השם אלוקיך, אבל לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, ואפשר לעשות את ההקבלה בין 10 המאמרות ל10 הדיברות, זה פשוט בול. אז עכשיו הרבי אומר לנו, הוא מסביר שיש שאלה שבעצם העולם, למה הוא נברא ב10 מאמרות? הרי יכול היה לברוא את העולם במאמר אחד, מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא? לברוא את העולם במאמר אחד. אז כתוב, אלא להיפרע מן הרשעים שמאבדים את העולם שנברא ב10 מאמרות, וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא ב10 מאמרות. זאת אומרת, העונש שניתן לרשעים, שכביכול אם העולם היה נברא במאמר אחד, אז כביכול אם רשעים היו רוצים להחריב את העולם, היו מחריבים אותו כביכול בבת אחת. וכביכול 10 מאמרות זה כאילו בשלבים, לא עכשיו, אתה לא תהרוס לי פה את העולם, כן? והצדיקים, להפך, שהם מקבלים את השכר שלהם על זה שהם בונים את העולם, זאת אומרת, כל כך הרבה סעיפים, אז הם מקבלים שכר על זה. אז הרבי אומר שיש כאן עוד משהו יותר עמוק מזה, שיש כאן 2 אופנים, שהעולם, נכון שכתוב שהוא יכול היה להיבראות במאמר אחד, אז כאילו משמע מזה שהוא לא נברא במאמר אחד, אלא ב10 מאמרות. אבל הרבי אומר פה שזה לא נכון, שאנחנו צריכות לדעת שהעולם נברא ב2 אופנים. הוא נברא גם במאמר אחד, וגם ב10 מאמרות. ואיך הרבי מסביר את זה? שבמאמר אחד נבראת מציאות היש בכלל. זאת עצם הבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאין ליש, מאין ואפס המוחלט ליש. אז כבר יש כאן, זה נחשב למאמר אחד, שהיוונים קראו לזה החומר היולי, זה החומר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, עצם המציאות, זה במאמר אחד. אחר כך, כדי לפרט את פרטי הנבראים, שחי, צומח, דומה, מדבר, זה בעצם הכל עשוי מאותו חומר ראשוני, שבהתחלקות ל10 מאמרות, הם מקבלים את האופן ואת התכונה ואת הצורה שלהם, וכל המאמרות שהקדוש ברוך הוא ברא בהם את העולם, בעצם צירופי אותיות וחילופים ותמורות, יאיר, סליחה, ילדים קטנים, זה המצב. אז זה אומר ש10 מאמרות זה כולל צירופים וחילופי אותיות המתגלגלות
ב-231 שערים שכתובים בספר יצירה, כל פרטי הפרטים של 10 מאמרות. אז כמו שאמרנו, יש לנו במאמר אחד נברא העולם, שזה פשוט מאין ליש, וב10 מאמרות זה לתת את הפרטי הנבראים, את התכונות שלהם, את המעלה שלהם, את החשיבות שלהם. ומה זה בעצם אומר לנו? מה זה בעצם משנה לנו המאמר אחד ו2 מאמרות, ו10 מאמרות? שבעצם הוא אומר שעל ידי המאמר אחד שבתורה, מגלים את המאמר אחד שבעולם. גם בתורה יש בה את המקום הזה, של מאמר אחד ו10 מאמרות. אז יש את הפסוק שאומר, 1 דיבר אלוקים, 2 זו שמעתי. שבקשר למתן תורה זה נאמר, שהקדוש ברוך הוא, בעצם זה שהוא הוציא את הדיבור בפה שלו אלינו, אז יש פה מקום שמצד הנותן, הוא נותן התורה, אבל כלפי הנבראים זה עוד לא, זאת אומרת, יש את הנותן התורה ויש את המקבל, והאחת דיבר אלוקים, הוא עשה את שלו, כן? הוא דיבר, אבל 2 זו שמעתי, שכבר במקום של ההתפרטות וההתחלקות של הנבראים, אז אני יכול להיות במצב של לקבל בכלל את המרות של הקדוש ברוך הוא עליי, כי יש פה 2 אלמנטים אמרנו, יש את האחדות הפשוטה של הקדוש ברוך הוא, שבורא אותנו יש מאין, וגם בתורה, עצם זה שהוא מדבר אלינו ונותן לנו את התורה, אז האחדות הפשוטה של הקדוש ברוך הוא וחוכמתו, הכל אחד. מה זה תורה בשביל הקדוש ברוך הוא? זה הכל אחד. מה זה נבראים? הם כאין ואפס לעומתו. אז יש לנו את המקום של הוא מצד עצמו, הקדוש ברוך הוא, ואותנו כמקבלים. ומה קיבלנו? פרטי פרטים של הלכות שמסודרות לפי מה? לפי האיברים של הגוף שלנו. רמ"ח איברים ושס"ה גידים כנגד רמ"ח מצוות, ורמ"ח מצוות עשה ושס"ה מצוות לא תעשה. זאת אומרת שכל הזמן יש לנו את המשחק הזה בין הצורה לחומר. כן, יש את הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, אבל יש את התוכן הרוחני שהוא יצק לתוכה, והכל בהקבלה מושלמת סביב העניין של 10 הדיברות ו10 המאמרות. והרבי בעצם אומר שהחיבור הזה שבין העליון לתחתון, שאנחנו יודעות שבמתן תורה התבטלה הגזרה שעליונים לא ירדו לתחתונים ותחתונים לא יעלו לעליונים, התבטלה הגזרה הזאת. הקדוש ברוך הוא בעצם רוצה ליצור מצב שהעליון והתחתון מתחבר, אבל איך העליון והתחתון יכולים להתחבר באמת בלי לאבד את האיכות שלהם כעליון ותחתון? שזו שאלה שהרבי מעלה פה. הוא אומר שיש משהו שבעצם כוח שהוא מעל שניהם, שזה כוח העצמות. כוח העצמות זה הכוח שמה שאמרנו של הקדוש ברוך הוא מהווה את הבריאה מאין יש כל רגע, זה כוח של מחבר הפכים. כי העליון הוא גם כן נברא, העליונים נבראו, העולמות העליונים, והעולמות התחתונים, העולמה שלנו התחתון גם הוא נברא, אבל יש משהו מעל זה, הכוח שמהווה את שניהם, שיכול לחבר את שני הקצוות האלה, את העולם שנברא עם התורה, שבעצם היא התוכן הרוחני של העולם הזה, ובעצם הקיום שלו, שבעצם בלי הדבר הזה, בלי התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, חוקי שמיים בארץ לא שמתי. כל הדבר הזה כשאנחנו רואות את השמש ואת הירח מתגלגלים כל הזמן, כל השנים האלה, כל האלפי שנים האלה, זה חוקות שהקדוש ברוך הוא טבע מהתורה. בתורה כתוב שזה יהיה ככה, אז לכן זה ככה. אין סיבה אחרת שזה יתקיים, העולם לא סתם הולך מעצמו. זה הכל פה מתחייב ומתהווה מאין ליש כל רגע. אז הוא אומר שכל העניין של ספירת העומר בעצם זה לאט לאט לגלות איך שהקדוש ברוך הוא מוריד את עצמו בעצם לעולם הזה. אנחנו עושים את העבודה מלמטה בספירת העומר, והוא עושה את העבודה שלו מלמעלה, וככה החיבור הזה נוצר, שכשאנחנו נפגשים, איך אנחנו נפגשות עם הקדוש ברוך הוא, מה המפגש בינינו? זה התורה והמצוות, זה הצוותא והחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה התורה והמצוות. אז עד כאן להיום, בעזרת השם חיה חלפון שתהיה בריאה, היא תמשיך אותי משבוע הבא, אבל כן אנחנו יכולות לראות שיש כאן איזשהו תהליך שעברנו עליו, שהוא עיקר השיחה, של 3 שלבים שאמרנו שזה דיבור, יניקה ומוחין, המעבר בין להיות בהר ובהירות, אחר כך למקום של חוקותיי חקיקה, שהרושם שנשאר בנו מכל מה שקיבלנו, זה מה שמאיר לנו את הדרך, להמשיך לחפש את העבודה שלנו בעולם הזה, להבין את החלק של הנשמה שלנו, את החלק של השליחות שלנו, מה באנו לעשות כאן בעולם, ואת הייחוד הזה שבין הבריאה, שהיא נראית לנו כאילו מובנת מאליה כבר, כאילו רגילים לזה, כן? עצים, שמיים, שמש, ירח, רגיל, אבל באמת כל התוכן הרוחני של הבריאה הזאת, זה הכל התורה, ובכוח התורה, ובכוח 10 מאמרות,
שכתובים בתורה. אז בעזרת השם שנגיע מוכנות ושנזכה כבר לתורה חדשה מאיתי תצא, התורה של משיח, שכאן אנחנו תואמות ממנה, ובעזרת השם גאולה שלמה לכלל ולפרט, בשורות טובות, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך משיח עולם ועד. אמן, תודה רבה. תודה רבה. בשורות טובות.